שבוע שעבר הזכרנו קצת שחומש במדבר שאנחנו קוראים אותו עכשיו בשבתות, זה כולל, זה עיקר הסיפור המסעות והמאורעות שהיה לעם ישראל בתקופת המדבר, זה בחומש במדבר. למעשה החומש מצד הזמנים עד פרשת חוקת, זה השנה הראשונה של עם ישראל במדבר, השנתיים הראשונות של עם ישראל במדבר, ומפרשת חוקת, נגיע לזה, נראה את זה, זה מיד קופץ לשנה ה-40, ואז המאורעות של השנה ה-40 של עם ישראל. כי עיקר המאורעות של עם ישראל היה כשיצאו ממצרים, ובשנה האחרונה לפני שהגיעו לארץ ישראל. מכאן רואים שעיקר המציאות של האדם זה בתחילת דרכו, ולפני שהוא כבר מגיע לתיקון השלם, זה ארץ ישראל, זה בחינת התיקון השלם, אז מתחילים כל המאורעות. הכל ניסיונות חדשים לגמרי. בפרשת בעלותך יש מובא בתורה המעשה שהיה עם אנשים שהיו תמיעים לנפש אדם, ומה היה בדיוק המציאות? הם היו תמיעים לנפש, הכוונה תמיעי מת. יש כמה דרגות בתומה, והתומה הכי חריפה זה מישהו שנטמע ממת, נגע במת, היה תחת קורת גת אחת עם מת. על זה הרי לכהנים אסור להם להיטמע ממת. לנו אין איסור להיטמע ממת. היום המציאות של כולנו שאנחנו תמיעי מתים, זה המציאות הכללית, כי אין לנו דרך להיטהר מתומת מת. זה, כדי להיטהר מתומת מת צריך אפר פרה אדומה, ואין לנו היום אפר פרה אדומה. אבל אז הם היו תמיעים למת, וכשהגיע זמן הפסח, זה היה הפסח השני, זאת אומרת שנה אחת אחרי היציאה ממצרים, הם היו תמיעי מתים. הגמרא דנה למה הם היו תמיעי מתים. השאלה בגמרא, שאומרים, יש שלוש דעות ממה הם נטמעו. יש כאלה שאומרים שהם היו, הם נשאו את ארונו של יוסף, אז הם נטמעו. יש כאלה, ויש דעה שאומרת שהם אלה שעסקו בקבורת נדב ואביהו, שבאותה שנה נפטרו, מתו, כל המעשה שמובא בפרשת שמיני. ויש אומרים שהם עסקו באמת מצווה. מה הכוונה? היה מת, ואם אין לו קוברים, זה מצווה גדולה. אדם צריך לבטל את הכל ולקבור את המת מצווה. כבוד המת, לקבור אותו זה עניין גדול מאוד. אז מאיזושהי סיבה, זאת אומרת, או מצד שהם היו נושא ארונו של יוסף, או מת מצווה, הם היו תמיים. הם הגיעו, הם באו למשה רבנו ערב פסח, והם אמרו למשה רבנו, למה ניגרע מלהקריב קורבן השם? מה הייתה הטענה שלהם? הם טענו, למה נמנע מאיתנו להקריב קורבן פסח? עכשיו בעצם, שואלים את השאלה, מה אתם שואלים? מה השאלה שלכם? יש תורה. התורה אמרה שאדם תמה, אדם שהוא תמה מת, אסור לו להקריב קורבן פסח, וגם אסור לו לאכול קורבן פסח. עכשיו, אין טענה כנגדם על זה. זה הם במצב שנקרא אונס רחמנא פטרי. אתם אנוסים, אתם פטורים. אף אחד לא בא, הפוך, הם עסקו במצוות. לפי כל אחד מהדעות, הם תמאי מתים בגלל שהם עסקו במצווה של יוסף או מת מצווה. אז למעשה, מה אתם שואלים? אתם תמאי מתים, אתם פטורים מלהקריב קורבן פסח. אז התורה מספרת לנו שמה הם אמרו, אנחנו יודעים שאנחנו פטורים, אבל יש לנו צער גדול מאוד על זה שאנחנו לא זוכים להקריב קורבן פסח. זאת אומרת, אומרים למשה רבנו, תמצא לנו איזה פתרון. על מה תמצא? מה הם ביקשו בעצם? תראה מה אפשר לעשות כדי שאנחנו גם כן נזכה להקריב קורבן פסח. הם לא רצו לוותר על המעלה הרוחנית של להקריב קורבן פסח. זה היה הצער שלהם. אמר להם משה רבנו, עמדו ואשמע מה השם אומר עליו. אני אשאל את הקדוש ברוך הוא, יגיד לי מה הדין שלכם. אז הרשי שם מביא, זה מדרש חזל, רשי כותב, אשרי ילוד אישה, שברגע ששואלים אותו שאלה והוא לא יודע, הוא אומר, חכו רגע, לשאול את הקדוש ברוך הוא, ומקבל ביד תשובה. הוא אומר, את הקדוש ברוך הוא ענה לו, אמר לו, תגיד להם שיש באמת, יש פתרון לזה,
פסח שני. ופה בעצם אנחנו לומדים על מצוות פסח שני. מה זה פסח שני? מי שהיה תמה בפסח ראשון או בדרך רחוקה, היה רחוק, לא הספיק להגיע לירושלים, 30 יום אחרי פסח, זאת אומרת, פסח זה את הקורבן, אם נשים לב, קורבן פסח עצמו, מתי היו שוחטים אותו וזורקים את הדם ומקריבים אותו? בי' ד' בניסן, ערב פסח. מתי היו אוכלים אותו? בלילה, בלילה שאחרי זה. אוכלים אותו בט' ו' בניסן. אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, תגיד, מי שתמה ולא יכול להביא קורבן פסח, במועדו, בזמנו, 30 יום אחרי זה, י' ד' באייר, אחר הצהריים, יקריבו קורבן פסח, יביאו, יקריבו קורבן פסח, ובליל ט' ו' באייר, יאכלו את הקורבן. זה למעשה, זה נקרא פסח שני. זה מצווה מהתורה. הרמב"ם מונה 4 מצוות דאורייתא יש בקורבן פסח. רבי נתן פותח פה איזושהי התבוננות מאוד עמוקה בכל העניין הזה של מצוות פסח שני. אבל לפני שנראה את רבי נתן, נראה איזשהו מהלך שקשור יותר לפשט הדברים, להלכה, אבל הוא מאוד יסודי ומאוד מעניין. על הדבר הזה, על מה שעכשיו אמרנו, מה שבאו למשה ושאלו אותו ומשה אמר, עמדו ושמע, יש שאלה גדולה מאוד, כבר הראשונים שואלים את השאלה הזאת, ראשונים ואחרונים שואלים את השאלה הזאת. יש שאלה, איך היה סדר קבלת התורה? משה רבנו שקיבל את התורה מהקדוש ברוך הוא, באיזה אופן, זאת אומרת, הכוונה, מתי הוא קיבל, איזה מצוות הוא קיבל, מה היה סדר הלימוד שהקדוש ברוך הוא לימד את משה רבנו, מה היה סדר הלימוד? למעשה, זה כבר כתוב בגמרא. כתוב בגמרא במסכת חגיגה, וגם במסכת זבחים. זה מובא בעוד מקומות, אבל שם זה בעיקר, שם מדברים על זה, שיש שתי דעות איך היה סדר הלימוד של משה רבנו, איך הוא קיבל את התורה מהקדוש ברוך הוא. אבל יש שם מחלוקת מסוימת, בנקודה אחת יש מחלוקת בין רבי עקיבא לרבי ישמעאל. הדעה בדרך כלל שרבי עקיבא חולק הלכה כרבי עקיבא מחברו, זה לא עניין הלכתי פה, אבל בדרך כלל הדעה של רבי עקיבא היא מרכזית. הכל פנים, רבי עקיבא אומר איך היה סדר הקבלת התורה, שבשעה שמשה רבנו עלה להר סיני, עלה לשמיים 40 יום, ב-40 יום גם הראשונים, אבל אנחנו מתייחסים ל-40 יום השניים, כי התורה שיש בידינו זה מה 40 יום השניים שמשה רבנו היה. אומר רבי עקיבא, משה רבנו קיבל את כל התורה, כללותיה ופרטותיה, ככה לשון בגמרא. מה הכוונה? הוא קיבל את כל התרי"ג מצוות עם כל דקדוקי, פרטי המצוות משה רבנו קיבל ב-40 יום. בשנה הראשונה, זה נקרא בזמן אוהל מועד, שעם ישראל היה, עם ישראל במשך שנה פחות כמה ימים, פחות 10 ימים, היו למרגלות הר סיני. אחרי שנה, פחות 10 ימים, עם ישראל התחיל את המסעות מהר סיני לכיוון ארץ ישראל. אז בשנה הזאת זה נקרא התקופה, חז"ל קוראים לתקופה הזאת תקופת אוהל מועד. הכוונה, גם אחר כך היה אוהל, אבל התקופה של אוהל מועד, בלשון חז"ל זה נקרא בתקופה הזאת, בשנה פחות 10 ימים. אז רבי עקיבא אומר כך, בהר סיני, ב-40 יום שמשה רבנו היה בהר סיני, קיבל את כל התורה, כללותיה ופרטותיה. באוהל מועד שנה, הכוונה למד פעם נוספת את כל התורה, ולאחר מכן בערבות מואב. ערבות מואב זה התקופה האחרונה של עם ישראל במדבר, זה מערבות מואב נכנסו כבר לארץ ישראל, פעם שלישית קיבל את התורה. זאת אומרת שמשה רבנו, לפי דעת רבי עקיבא, 3 פעמים קיבל את התורה. פעם ראשונה, 40 יום שהיה בשמיים, קיבל את כל התורה, כללותיה ופרטותיה, ופעם נוספת באוהל מועד, בשנה של באוהל מועד, פעם שלישית בערבות מואב. כך אומר רבי עקיבא. רבי ישמעאל חולק עליו רק בפרט אחד, בנקודה אחת. למעשה, את זה, את היסוד הזה, רש"י כבר כותב בפרשת בהר. מה כתוב, איך מתחילה פרשת בהר? וידבר השם אל משה בהר סיני לאמור, זה דבר השמיטה. ואז הוא מלמד אותו מצוות שמיטה. שם רש"י מביא, זה גם מדרש. רש"י כותב שם, למה הזכיר התורה, למה הקדוש ברוך הוא הזכיר, או משה שכתב את התורה, למה הוא הזכיר בהר סיני? וידבר השם אל משה בהר סיני לאמור. הרי כמה פעמים יש לנו בתורה וידבר השם אל משה לאמור? הרבה פעמים, לא כתוב בשום מקום שזה היה בהר סיני. למה פה, למה התורה מציינת פה שזה היה בהר סיני? אז החז"ל, רש"י מביא את החז"ל, זה רש"י הראשון בפרשת בהר. רש"י אומר,
ללמד אותנו שכמו שהמצווה הזאת של שביעית נאמרה למשה רבנו שהוא היה בשמיים בהר סיני, כך גם כל התורה כללותיה ופרטותיה נאמרו בהר סיני. וזה דעת רבי עקיבא בגמרא, זה מה שרבי עקיבא אומר בגמרא. אז למדנו מזה שמשה רבנו קיבל את כל התורה בהר סיני שנה ושילש באוהל מועד ובערבות מואב. זה מובן, זה מדרש מפורש, זה גמרא בכמה מקומות. על זה הראשונים והאחרונים שואלים שאלה. אם משה רבנו קיבל את כל התורה בהר סיני, עכשיו שבאו אליו אנשים תמימים לנפש ואמרו לו למה אני גרם מלהקריב, אז משה רבנו אמר להם, עמדו ואשמע מה השם אומר אליי, מה אתה צריך, למה אתה יודע מה אתה, הרי מצוות פסח שני, אם כל המצוות ניתנו למשה רבנו בהר סיני, קיבלת גם את פסח שני, אז למה אתה צריך לשמוע מה שהשם אומר לך, למה אתה שואל את זה? למעשה הראשונים, האחרונים, מביאים שאנחנו רואים את זה בארבע מקומות מפורשים את הדבר הזה. הרמב"ן אומר שיש עוד מקומות, אבל בארבע מקומות מפורשים. בחומש ויקרא, פרשת אמור, יש שם את המעשה שהיה עם המגדף. המגדף, המקלל, הבן של שלומית בדברי, שברך את השם, אני אומר את זה בלשון לפוחה, ויקוב את השם, זה כתוב סוף פרשת אמור. שמה שאלו את משה רבנו מה הדין שלו, מה הדין של מי שמזה, מי שמקלל. אמר להם, אני שאל את הקדוש ברוך הוא, אמר לו במיטה, דינו במיטה. רואים שגם פה משה רבנו לא ידע מה הדין של מי שמקלל. אז יש לנו כך, יש לנו זה, את ויקוב את השם משה רבנו לא ידע, פסח שני הוא גם לא ידע, עמדו ושמע. בפרשת, הפרשת של השבוע שישלח לך, יש את המקושש שקושש עצים בשבת, שאלו את משה רבנו מה דינו, הוא אמר לא יודע, אני אשמע מה שהקדוש ברוך הוא אומר. פעם שלישית של משה רבנו. פעם רביעית זה היה בפרשת פנחס, גם בחומש במדבר, בנות צלופחת באו למשה רבנו ואמרו לו, אבינו מת במדבר ואין לו בנים, מה, האם יש לנו ירושה בארץ ישראל, האם אנחנו נוחלות חלק גם כן בארץ ישראל, כי הנחלה, כשיש בנים הנחלה בארץ ישראל עוברת לזה, עוברת לבנים, הבנים נוחלים את הקרקע, הכוונה. אבל הם אמרו לו, לאבינו לא היה בנים, אבינו מת במדבר ולא היה לו בנים, מה הדין שלנו? אמר להם משה רבנו, עמדו ושמע מה השם אומר. אני שאל את הקדוש ברוך הוא, אמר להם השם, הקדוש ברוך אמר למשה רבנו, כן, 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 דוברות, כן דוברות בן צלופחד, הן צודקות, מגיע להם נחלה בארץ ישראל, תיתן להם נחלה. על זה שואלים, איך בארבע מקומות האלה משה רבנו לא ידע מה ההלכה ומה הדין? הרי את כל התורה הוא קיבל בזה, הוא קיבל את כל התורה בהר סיני, שהוא היה בשמיים. אז למה פה הוא לא, למה פה הוא לא ידע, משה רבנו? השאלה הזאת היא, זה כמו שאמרנו, הרבה מאוד מהמפרשים, הראשונים כבר, הרמב"ן והרמב"ם, ועוד כבר שואלים את השאלה הזאת. כי זה לכאורה, זה קושיה על מה שרבי עקיבא אומר בגמרא, שמשה קיבל את הכל. יש כמה תשובות לדבר הזה, לשאלה הזאת יש כמה תשובות. אנחנו נראה שלוש תשובות לדבר הזה. תשובה אחת זה הרמב"ן, והרמב"ם סוברים את הדעה הזאת. הרמב"ן כותב את זה, הוא כתב, הרמב"ם כתב ספר המצוות. לרמב"ם יש ספר המצוות, הוא מונה את כל המצוות. הוא מסביר כל מצווה ומצווה, מאיפה לומדים, והוא מסביר את כל התרי"ג מצוות. הרמב"ן כתב ספר השגות על הרמב"ם, הספר המצוות של הרמב"ם. בספר ההשגות של הרמב"ן על הרמב"ם, הרמב"ן שואל את השאלה הזאת, למה משה לא ידע את ארבעה מקומות האלה, והרמב"ן מביא שיש עוד מקומות, אפשר לראות עוד מקומות שמשה לא ידע. אז אומר הרמב"ן, זה תשובה אחת, שזה גם הרמב"ם סובר את זה וגם הרמב"ן, שהם סוברים, נכון שמשה רבנו קיבל את כל התורה, אומר הרמב"ן, וזה לא קשה, אלא הכוונה רובה דרובה של המצוות. באמת היו כמה מצוות שלא קיבל שהוא היה בשמיים, וארבעה המקרים האלה משה רבנו לא קיבל שהוא היה בשמיים. אז הרבי עקיבא אמר משה קיבל את הכל, אז הוא אומר שדרך חז"ל להגיד לפעמים על דבר שהוא רובה דרובה, הם אומרים הכל, כי זה עיקר המשמעות, וזה דעת הרמב"ן. ויוצא שלפי דעת הרמב"ן והרמב"ם באמת משה רבנו לא קיבל מצוות פסח שני. החזון איש
מביא שתי תירוצים אחרים לדבר הזה. הוא לא מקבל את ה... הוא לא מסכים שמשה רבנו לא קיבל. הוא אומר, רבי עקיבא אמר, הכל זה הכל. אומר, אבל היו פרטים במצוות שהקדוש ברוך הוא לא לימד את משה רבנו, רק מה, הוא לימד אותו דרכים איך דורשים את התורה, מה שנקרא י' ג' עמידות שהתורה נדרשת בהם. הברית הידועה, אמר רבי ישמעאל, ב-13 מידות התורה נדרשת. אז אומר החזון איש, משה רבנו, היו פרטים של המצוות שמשה רבנו לא קיבל, אבל משה רבנו יכל להגיע לפרטים האלה על ידי שהיה דורש את ה-13 מידות של, שהתורה נדרשת בהם, והיה יודע את הפרטים האלה. לכן אומר החזון איש, אז זה נאמר שהוא קיבל את כל התורה. לא שהקדוש ברוך הוא לימד אותו כל פרט ופרט, כי באמת יש בכל מצווה ומצווה יש המון פרטים. מצוות תפילין, כמה הלכות יש במצוות תפילין, רק איך לכתוב את זה והאותיות והעיבוד האור וכן הלאה. אז יש הרבה מאוד מצוות. אז יש פרטים שהוא לא קיבל, וכשהגיע אליו השאלה למשה רבנו, הוא לא כותב למה חזון איש, או שלא היה זמן, או שהוא לא ראה בדיוק איך לדרוש את התורה, היו פרטים במצוות שהוא לא ידע, וזה מה שהוא שאל את הקדוש ברוך הוא. אז לפי החזון איש הוא כן קיבל את כל התורה, אבל פרטים במצוות הוא לא קיבל. זה תירוץ אחד בחזון איש. יש עוד תירוץ אחד בחזון איש, חזון איש אומר עוד תירוץ אחד, והתירוץ השני זה מאוד מעניין, התירוץ שלו. הוא אומר, משה רבנו קיבל את הכל וידע את הכל, אבל כל מצווה ומצווה, משה רבנו היה מקבל הוראה פרטית, עכשיו תלמד אותם את המצווה הזאת. זאת אומרת, משה רבנו ידע את הכל, אבל לא היה לו רשות ללמד את עם ישראל את כל המצוות. מתי שהקדוש ברוך הוא רצה שהוא ילמד את המצוות, אז הוא היה אומר לו. וזה הכוונה, אומר החזון איש, זה הכוונה בהידבר השם אל משה לאמור. עכשיו תאמר להם. כי לכאורה, מה זה לאמור? שכתוב, בהידבר השם אל משה לאמור, מה זה המילה לאמור? מה היא באה ללמד אותנו? רש"י מביא את זה. תאמר לבני ישראל. אז כל מצווה ומצווה, הוא היה אומר לו, עכשיו תלמד את המצווה ציצית, עכשיו תלמד את המצווה תפילין, עכשיו תלמד את המצווה הזאת. בארבע מצוות האלה, אומר החזון איש, בארבע מצוות האלה, משה לא קיבל הוראה ללמד את עם ישראל. אז מה הוא בעצם ביקש רשות מהקדוש? הוא שאל את הקדוש ברוך הוא, הוא אמר לקדוש ברוך הוא, מותר לי להגיד להם את ההלכה? כי משה רבנו לא היה עושה שום דבר עם הקדוש ברוך הוא, לא אומר לו. הקדוש ברוך הוא לא אמר לי להגיד לכם את המצווה של פסח שני, עדיין אין לי רשות להגיד לכם. אולי לא הגיע הזמן. עמדו ושמע, אם השם מתיר לי להגיד לכם את המצוות. זה תירוץ נוסף בחזון איש. באמת יש עוד כמה וכמה תירוצים לדבר הזה. המעניין שרבי נתן, יש לו חידוש נפלא מאוד על העניין של פסח שני. רבי נתן כותב את זה לפי דעת הרמב"ן. לפי דעת הרמב"ן, משה לא ידע, באמת משה לא ידע שהמצוות פסח שני. כמו שאמרנו, הרמב"ן אומר, מה שכתוב כל התורה, הכוונה רובה דרובה של התורה. אבל כן היו דברים שמשה רבנו לא קיבל בהר סיני. רבי נתן אומר, קודם כל, באמת משה לא ידע ממצוות פסח שני. לא כמו החזון איש ולא כמה דעות אחרות. אבל רבי נתן מוסיף על זה ואומר, לא רק שמשה רבנו לא ידע ממצוות פסח שני, אלא אומר, גם לא היה מצוות פסח שני. זה החידוש שרבי נתן אומר. הוא אומר, גם בשמיים עוד לא היה מצוות פסח שני. ואז הוא אומר דבר נפלא. הוא אומר, בשעה שלאדם יש... אומר רבי נתן, שכל הנקודה של מצוות פסח שני הייתה לימוד גדול מאוד. הוא אומר, ברגע של אדם יש מניעות מלעבוד את הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, לא באים אליו בטענות, לא שעכשיו אומרים לו למה אתה לא עובד. יש לו באמת מניעות אמיתיות, הוא לא יכול לעבוד בעבודת השם. אז אומר רבי נתן, אבל אם אדם אומר, אני מבין שלא טוענים כנגדי, אני מבין שאין טענה כנגדי, אבל לי יש צער שאני לא עובד אותך. יש לי צער בנקודה הזו שאני לא מצליח. אדם רוצה יותר ללמוד, רוצה להתפלל יותר בהתעוררות, רוצה מדרגות. יהודי צודק שהוא רוצה מדרגות. יש לנו בסיס לדבר הזה. כתוב, חז"ל אומרים, לעולם יאמר אדם, מתי יגיעו מעשי? למעשי אבותי, אברהם, יצחק ויעקב. כן, אדם, כל יהודי צריך לרצות להיות כמו האבות הקדושים, כמו הצדיקים הכי גדולים, כמו משה רבנו. אז האדם בא ואומר, אני מבין שזה שאני לא עכשיו במדרגת
רבי שמעון בר יוחאי, רבי עקיבא, שאני לא במדרגת האבות הקדושים, אני מבין שאתם לא טוענים עליי, אין לכם טענה כלפיי, אבל אני מגלה, לי יש צער שאני לא הגעתי למדרגה הזאת, ואני מרגיש מניעות גדולות מאוד, אני מרגיש קשיים מאוד גדולים להגיע למדרגה הזאת. אומר רבי נתן, ברגע שיהודי מצטער את הצער הזה, ומביא את הצער הזה לצדיק, כמו שהם עשו, הם באו למשה, הם אמרו לו, למה אני גרה חלקנו? למה אנחנו נמנעים מלעבוד את הקדוש ברוך הוא? הוא אומר, שהיהודי מצטער שהוא לא זוכה לעבוד את הקדוש ברוך הוא, הוא מביא את זה לצדיק, הצדיק מעלה את זה לקדוש ברוך הוא, אומר רבי נתן, משמיים בוראים לאדם דרך חדשה לעבוד אותו, שלא יפסיד שום דבר. הקדוש ברוך הוא אומר, אתה מצטער, אז אני בורא לך דרך חדשה, רבי נתן מוסיף על זה ואומר, וגם אם משהו לא יכול לעבוד את הקדוש ברוך הוא, כמו צדיק גדול, זה נגרם בגלל אבונותיו. זאת אומרת, פה הם היו, פה בעצם מה שהם לא יכולו לוקחים, זה היה מצווה. הם עסקו במצווה. הם היו תמימים בגלל שעסקו במצווה. אומר רבי נתן, גם אם אדם מחמת אבונותיו, מחמת אבונותיו, בגלגול הזה, גלגולים אחרים, עכשיו אתה צריך לעסוק בתשובה, יש עוד הרבה תיקונים שאתה צריך לעשות. עכשיו, אדם אומר, אני מקבל, אני מבין את זה, אבל אני גם מגלה שבד בבד יש לי צער, למה אני לא עובד אותך כמו רבי שמעון בר יוחאי במערה? היום כל בעל תשובה, אחרי שבועיים, ברוך השם, אנחנו אומרים את זה לטובה, הוא הצער בדרך כלל, בעל צער של הבעל תשובה, למה אני לא יכול להיכנס למערה, להיות קבור בחול 13 שנה, ושליהו הנביא יבוא ללמד אותי את כל סודות התורה, כמו שלימד את רבי שמעון בר יוחאי. אז אומר רבי נתן, שאפילו שאתה לא יכול לעבוד עכשיו את הקדוש ברוך הוא כמו צדיק גדול, בגלל האבונות שלך, אם אתה מצטער על הדבר הזה, ואתה מקשר את הצער שלך עם הצדיק, אומר בשמיים בוראים דרך חדשה לאדם הזה שיוכל לעבוד את הקדוש ברוך הוא, שבשלב, לא מיד, אבל האדם יזכה להגיע לכל המדרגות שהוא רוצה להגיע. אם אתה רוצה להיות כמו רבי שמעון בר יוחאי, אתה תהיה כמו רבי שמעון בר יוחאי. אם אדם יש לו את הכיסופים ואת השתוק הקוט הזאת. הם אמרו לו, הם היו, ויבואו אל משה אנשים תמאים לנפש אדם. לנפש אדם. יש פה רמז מאוד עמוק, מה שכתוב לנפש אדם. הבן נוערי כותב, למה כתוב תמאים לנפש אדם? תגיד, תמאים או תמאים לנפש? אם אתה רוצה להגיד תמאמת, תקצור תמאים לנפש. מה העניין להגיד תמאים לנפש אדם? מה הנקודה? שום דבר, חוץ מאדם, דבר אחר לא מתמאת, האדם בתומת מת. אולי יש תומת נבלה, שרץ, אבל לא, אין זה, אין תומת מת. ופה זה תמאים לנפש, אם היה כתוב בתורה, תמאים לנפש, היינו יודעים מה, היינו יודעים שהכוונה תמאים מת. למה כתוב לנפש אדם? אומר רבי נוערי שהם רמזו שהתומה שלהם נמשכת מאדם הראשון. ולכן כתוב שם תמאים לנפש אדם, ותומה שנמשכת מחטא אדם הראשון, יש פה שאלה גדולה, מה החלק שלנו, מה החלק של הקדוש ברוך הוא בתוך המהלך הזה, כמו שדיברנו קצת בעבר על גדרי חטא אדם הראשון, שאדם משיג, אבל אתה אומר, שאדם משיג שבעצם כל המיניות שלו לעבוד את הקדוש ברוך הוא בכלל נמשך מחטא אדם הראשון, ועל זה הוא מצטער שהוא עושה תשובה גם על חטא אדם הראשון, על זה הצער שלו, הוא מקשר את זה לצדיק, הוא אומר על זה נברא דרך חדשה לאדם. עכשיו צריך לדעת שבדור שלנו זה מאוד מאוד מצוי תמיים לנפש אדם. מה הכוונה? רבנו ארי כותב שבדור האחרון יש הרבה הרבה תיקון שנקרא תיקון הקל שנים. התיקון הקל שנים זה שאדם הראשון, ברגע שהוא הבין מה שהוא עשה, הוא נכנס ל-130 שנה לבריכת מים ועשה תשובה, וכתוב שבשנים האלה, בשנים האלה באו לו רוחות שטימאו אותו. בגלל החטא, זה עלה מדיוד וקאט דילי, באו וטימאו אותו. טימאו אותו כוונה בהוצאת זרע לבטלה, בתוך 130 שנה. רבי נתן אומר את שבח גדול שהיה לאדם הראשון בזה, שאומר כמה הוא צעק, איזה תשובה עמוקה עשה אדם הראשון, ועם כל זה טימאו אותו, והוא לא התייאש. וזה לא פעם אחת, זה 130 שנה. אז כתוב,
רבנו ארי כותב את זה, והרבה ספרים מביאים את היסוד הזה, שהדור האחרון זה נשמות שמאוד קשורים לתיקון של הקל שנים. לכן גם אנחנו רואים שבדור שלנו יש את המושג הזה שנקרא החטאות נעורים, ורבנו ארי כותב שזה נשמות, הוא מסביר שם שזה נשמות מאוד גבוהות, רק היצר הרע כרוך אחריהם מאוד, אחרי הנשמות האלה. אז רבי נתן כותב, מכיוון שבדורות האלה מאוד צריכים לתקן, מה הכוונה שאנחנו קשורים לזה? הכוונה שיעבור עלינו, על הדור שלנו, יעבור מעין מה שעבר על אדם הראשון. אדם ירצה להתחזק, ואדם לא ירצה, לא רק ירצה, גם יתחזק, ועדיין יבואו כל המיני יצרה והתגרו מאוד מאוד באדם. אז רבי נתן אומר, ודאי שאנחנו צריכים להילחם עם זה, אבל כמה שצריך לזכור לא ליפול בדעתנו מהדבר הזה. ואז רבי נתן כותב שמכאן, אחד המקומות שאנחנו מגלים במצוות פסח שני וגם בעניין של תמימים לנפש אדם, אנחנו מגדים עד גם הגדול עניין הרצון, שלפעמים מכל מיני סיבות שאנחנו לא יודעים, אנחנו באמת לא יודעים, זה יכול להיות חטאים, יכול להיות באבונות מגלגולים אחרים, יכול להיות בגלל השורש שלנו באדם הראשון, יש כל מיני מניעות לעבוד את הקדוש ברוך הוא. אז רבי נתן אומר שאנחנו צריכים לדעת, כשאדם מתחזק ברצונות, זה נחשב בשמיים שהוא עובד את הקדוש ברוך הוא. כי בשמיים יודעים שהוא לא יכול עכשיו, יש דברים שאדם לא יכול לעשות. אתה לא יכול לעשות, אז תרצה לעשות. יש בעלים לתרופה, רבי נתן כתב מכתב לחבר שלו, רבי נפתלי. זה היה מכתב תשובה. רבי נפתלי אמר לו, הייתי חולה תקופה ארוכה, היה חולה מאוד קשה. והוא אומר, אבל ברוך השם, מאוד התחזקתי בכל התקופה הזאת, אבל יש לי צער, על דבר אחד אני מצטער, שלא זכיתי לעבוד את הקדוש ברוך הוא בתקופה הזאת. רבי נתן כותב לו בתשובה, הוא אומר, מחזק אותו, מעודד אותו, אומר לו, אבל על זה אני לא מסכים איתך. אומר רבי נתן, רבי נתן כותב לרבי נפתלי, אומר, תדע לך, ששכבת במיטה ורצית לקום חצות, ורצית להתפלל, ורצית ללמוד, ולא יכולת, הרצון הזה הוא כן נקרא, הוא כן נקרא עבודה. זה נקרא שעבדת את הקדוש ברוך הוא, וזה לא נכון שלא עבדת את הקדוש ברוך הוא. אז רבי נתן מאוד מחזק אותנו בנקודה הזאת. כל זה קצת לקשר, לפרשה שלנו, פרשת השבוע, פרשת שלח לך, כתוב שהמרגלים חזרו, אני אתבונן קצת בטעות שהייתה להם, אבל כשהם חזרו והוציאו דיבת הארץ, אז כתוב בפרשה, ויעש כלב את העם אל משה. והמילה ויעש, אז היא כתובה סמך גדולה. זאת אומרת, בתורה יש הרי אותיות גדולות, יש אותיות קטנות, יש את האותיות הבינוניות, זה הכתיבה הרגילה, ויש בכמה מקומות התורה כותבת את האותיות גדולות, ככה ההלכה, שהסופר צריך לכתוב אותן יותר גדולות. אז הסמך של ויעש כלב את העם, זה סמך גדולה, צריך לכתוב אותה בתור סמך גדולה. ויעש כלב, אז רש"י מביא שויעש כלב את העם אל משה, הכוונה אל משה, שהוא אמר להם, כלב רצה שעם ישראל יקשיבו לו, אז הוא אמר להם, ורק זה משה עשה לנו? אז מה הם הבינו? שועים המרגלים נגד משה רבנו. אז הם הקשיבו לו. ברגע שכלב ראה שהם מקשיבים להם, מיד הוא אמר, מה אתם מפחדים? הוא קרא לנו את הים, הוציא אותנו מצרים. אנחנו בעיניים שלנו, זה היה שנה לפני זה יציאת מצרים. ראינו את העשר מכות, ראינו את קריאת ים סוף, ראינו קבלת התורה, מלחמת עמלק. תפתחו במשה, תלכו איתו עד הסוף. כלב הפך את זה לטובה. הרמח"ל, הרבה שואלים את הלשון, מה זה הלשון ויעש כלב? למה התורה כותבת בלשון ויעש? בפשטות, מה הכוונה ויעש? אס זה לשון שקט, אס מלפני השם כל הארץ. כשרוצים להגיד, אס זה שקט. אז ויעש, וישקט כלב את העם למעשה. זה מה שכתוב. שואלים, למה כתוב את זה בלשון ויעש?
ויעש. וגם מה התכוון כלב. אז רשי אמר את מה שאמרנו, שהוא רצה להטעות אותם כדי שהם יקשיבו לו. הוא אמר לה, הוא התחיל כאילו שהוא מדבר כנגד משה, ומיד הפך את זה לטובת משה. הרמח"ל כותב כמה נקודות מאוד מאוד מעניינות בדבר הזה, ויעש, בפירוש על התורה, ספר אוצרות הרמח"ל. הרמח"ל כותב שמשה, שכלב זיהה שעם ישראל עכשיו נמצא בסערה. הוא סוער מאוד ברוחו. זה היה הרי, והילונו כל העדה, כולם בחו שם, הם היו בטוחים, הוציא אותנו מארץ מצרים, לתת אותנו ביד האמורי, להרוג אותנו. נכנס שם בלבול מאוד מאוד גדול בתוך עם ישראל בדבר הזה. וכלב, כלב בעצמו, היה באמת היה ניסיון, הניסיון למרגלים הוא לא היה פשוט. עד מה נדבר על זה, זה היה ניסיון מאוד מאוד לא פשוט, הניסיון של המרגלים. הם לא היו אנשים פשוטים. זה מה, ממי אתם מפחדים? אנשים גדולים, מצבא חזק? עד עכשיו איך אתם חיים? לא, זה דור שראה בעיניים ולא עבר הרבה זמן מיציאת מצרים. אז זה היה למעשה שנה אחרי יציאת מצרים. אתם ראיתם בעיניים שלכם כאלה ניסים ופלאים, אתם באים עכשיו ואומרים צבא חזק, יש פה צבא חזק, אבל יותר נראה מה באמת הם אמרו, מה הייתה הטענה של המרגלים. אבל הם הצליחו להכניס את עם ישראל לבלבול מאוד מאוד גדול. הבלבול הזה גרם להם סערה רגשית מאוד גדולה. ובאמת גם כלב בעצמו היה מבולבל. מאיפה אנחנו יודעים? שכתוב שהם הלכו בארץ ויתורו את ה... ויעלו מן הנגב ויבוא עד חברון. ככה כתוב בפסוק. ואז כתוב במדרש, בגמרא, במסכת סוטה, שואל את השאלה הזאת. ויעלו בנגב ויבוא עד חברון. למה הפסוק התחיל ברבים ויעלו בנגב ומסיים ביחיד ויבוא עד חברון? ויבואו עד חברון. אומרים לא, באמת הם לא הלכו לחברון. באמת הם לא הלכו. רק כלב לבד הלך לחברון. הוא עזב אותם. הוא עזב אותם. ולמה הוא הלך לחברון? הגמרא אומרת, הוא הלך להתפלל בקברות האבות שינצל מעצת המרגלים. לברר מה האמת. לשמוע למרגלים, לא לשמוע. זאת אומרת שכלב, אחד מגדולי הצדיקים בדורות, הוא בעצמו היה מבולבל בעצת המרגלים. ולולא שהוא הלך למערת המכפלה, אז הוא היה בסכנה גדולה מאוד. לכן כתוב את הלשון ניצול מעצת המרגלים. כי הוא כן כבר התחיל לזה, הוא התחיל לקבל את דעת המרגלים. רק הוא הרגיש שזה ספקות, הוא אמר אפשר להיות פה טעות גדולה מאוד, הלך להתפלל במערת המכפלה. קודם כל לומדים שכשאדם בבלבול גדול, ללכת לקברות צדיקים. ממש מפורש, זה גמרא מפורשת. הוא באמת... יש עוד סיבה, זה רבנו ארי אומר, שכלב ידע שהוא גלגול של אליעזר עבד אברהם. והוא בא למערת המכפלה ואמר לאברהם אבינו, בתפילות, אמר לאברהם אבינו, יהושע בן נון יש לו דעת מבוררת כי הוא תלמיד של משה. משה שומר עליו. אני הייתי תלמיד שלך ושירתי אותך, תשמור עליי. ובזכות התפילות האלה, שהוא הלך עד חברון, בזכות התפילות האלה הוא זכה לברר את נקודת האמת. אז שכלב בא, הוא ראה שעם ישראל מבולבל מאוד מאוד, ועם ישראל עכשיו נמצא בסערה רגשית וכולו סוער ברוחו מאוד. מה אמר להם ויעש? הוא אמר להם, תדעו לכם, הרמח"ל כותב את זה, תדעו לכם, ברגע שאדם נמצא בסערה ובבלבול, סערה נפשית, רוחנית, רגשית, ברגע שאדם נמצא בבלבול, תדע לך בזמן הזה לא תוכל לברר את האמת. אין שום אפשרות לברר את האמת. מה אמר להם? מה זה ויעש? הוא אמר להם, לכו תעשו הלילה הזה התבודדות, קודם כל תגיעו לשקט. תשקיטו את כל הסערה שלכם. למה? כי היצר הרע אוחז באדם בשעת הסערה. בעולם הרגשי, הרמח"ל כותב, בעולם הרגשי הוא תופס את האדם. לכן אין עצה. תשתקו, לכו להתבודד, לכו תצעקו לשם, תגידו לשם, תציל אותנו, תן לנו את הדעת האמיתית, מה אתה רוצה? הרמח"ל אומר, אם עם ישראל היה עושה את הדבר, היה פועל בפעולה הזאת, אז היו ניצלים, יצאת המרגלים. היו יכולים לברר את זה. בגלל שלא היה להם את השקט הנפשי, ולא, הם התבלבלו. כל זה, מתי זה היה, הדבר הזה? כל זה היה למעשה, הם הגיעו בצהריים, עד אחר הצהריים של, בתאריך בשנה, ח' באב.
אז היה כל המעשה הזה עם המרגלים ועם כלב, ונכנסו ללילה, לא קיבלו את ההצעה שלו. הוא אמר להם, אנחנו תעשו התבודדות. יכול להיות שמפה הרב שלנו, הוא שקח 6 שעות התבודדות. יכול להיות שזה המקור. אבל כל המקור של ההתבודדות, אחד המקורות זה הדבר הזה. ככה הרמח"ל כותב. והוא אומר, אם היו מבררים את זה, היו יכולים לברר, אם היו מקיימים את ההצעה של כלב בן יפונה, היו יכולים לברר את נקודת האמת. עם ישראל. אז ויעש, הוא אמר להם, הוא אמר להם, לכו תעשו, תשקיטו את כל השערה. ככה לא מבררים את האמת. זה נקודה אחת. הרמח"ל אומר שהיה פה עוד נקודה. הוא אמר להם, תדעו לכם, יש פה סוד של הנהגה שאתם טועים בה. אתם טועים משהו בהנהגה של הקדוש ברוך הוא. כי יש, תמיד יש הנהגה עליונה ויש הנהגה תחתונה. תמיד זה כך. אז ההנהגה העליונה זה הנהגה פנימית, ההנהגה התחתונה זה ההנהגה החיצונית. אם נגיד את זה לפי דרכו של רבנו הארי, על פי הפנימיות, ההנהגה העליונה, ההנהגה התחתונה, זה ההנהגה יורדת מאמא הילאה. יש אמא. כמובן זה מושגים רוחניים. זה נקרא עולם הבינה, וההנהגה לעולם יורדת מהבינה. הבינה מחולקת לשני חלקים. יש אמא הילאה, יש אמא תתאה, בבינה עצמה. או יותר בלשון הקבלה, האמא הילאה נקראת אמא הילאה, או בינה, והאמא תתאה נקראת תבונה. אבל זה שתי מדרגות, כלומר שתי מדרגות בהנהגה של העולם. ההנהגה העליונה נקראת אמא הילאה, המדרגה התחתונה נקראת תבונה או אמא תתאה. כשהקדוש ברוך הוא מנהיג את עם ישראל בהנהגה פנימית, זה הנהגה מאמא הילאה. הנהגה חיצונית זה מאמא תתאה. אומר רבנו הארי הקדוש, זה כתוב בזוהר, אבל רבנו הארי מאוד מרחיב בנקודה הזאת בעץ חיים, והוא אומר, האותיות מרמזות על סדרי ההנהגה. הוא אומר, יש סמך גדולה, סמך גדולה זה אמא הילאה. האות מם סופית זה הנהגת התא. הוויה אז כלב, הסמך גדולה שכלב אמר להם, תדעו לכם, אנחנו עכשיו נמצאים בהנהגה של אמא הילאה, של הבינה, של הפנימיות, ובזה אתם טועים. זה המקור של הטעות שלכם. לכו תבררו את זה, לכו תעשו התבדדות, תבררו את הנקודה הזאת. זה קצת, עכשיו קצת נעמיק, מה זה הנקודה, שזה היה, מה ההבדל כלפי עם ישראל פה, שהם היו צריכים ללכת לפי הנהגה פנימית ולא לפי הנהגה חיצונית. אז הרמח"ל מסביר את הנקודה הזאת. הוא אומר ששתי ההנהגות, הפנימי והחיצוני, זה הנהגה חיצונית, זה שאדם, יש תורה, יש ביצועות, יש מעשים, תעשה את כל המסירות נפש לקיים את התורה. מה זה צדיק? צדיק שמתגבר על היצר הרע ומקיים את כל התורה. זה בעצם בימת התא. זה פשט התורה. וצריך לקיים את פשט התורה. אבל הפנימיות של התורה זה עבודה אחרת. מה זה העבודה של פנימיות התורה? ביטול. זה כל סדר העבודה של כל סדר העבודה של הביטול. מה זה ביטול? ביטול זה כמה חלקים יש בזה. קודם כל, בדרך כלל, בזמן של עבודת הביטול, יש דברים שאדם לא יכול לעשות. זאת אומרת, זה מעל כוחותיו של האדם. אדם לא יכול לעשות את זה. ואז, אם אדם לא יכול לעשות, אז חוזרים לנקודה, מה שרבי נתן אמר, תתחזק ברצונות. דבר נוסף, עבודת הביטול דורשת הרבה, זאת אומרת, לא דורשת, המציאות, שבזמן שאדם משמיים, מנהיגים עבודה של ביטול, יש המון קושיות, שאלות ותמיות, בורא עולם, מה אתה רוצה ממני? בדרך כלל, ככל שיש יותר עבודה של ביטול, יש יותר קושיות. למה יש קושיות בזמן הזה? כי ביטול זאת אומרת שאתה תתבטא לקדוש ברוך הוא ולצדיק בלי שאתה מבין למה. כי אם אתה מבין זה כבר לא ביטול. אז אתה כבר פועל מתוך זה, אתה פועל מתוך השגה והבנה. לכן, כל זמן שיש הנהגה של ביטול, חייב להיות מציאות שיש הרבה מאוד קושיות, שאלות, ספקות, מה עובר עלינו. אומר הרמח"ל, וזה חידוש עצום, הם סברו, המרגלים סברו, אנחנו צריכים ללכת בעבודה של עשייה. זה המציאות שלנו. צריך לעשות מסירות נפש ולכבוד השם, לראות מה נכון לעשות, מה לא נכון לעשות. מזה הם הגיעו למסקנה שלא נכון להיכנס לארץ ישראל, ותכף נראה גם למה הם טעו בזה.
אין לנו עבודה של ביטול. זאת אומרת, עכשיו אנחנו לא בזמן של ביטול. אנחנו צריכים להתבונן, לראות מה אנחנו יכולים לעשות, לעשות. וברגע שאנחנו לא יכולים לעשות, אז צריך לדעת, להכיר באמת, אנחנו לא יכולים לעשות. אבל הם לא קיבלו שיש עבודה של ביטול. אומר הרמח"ל, למה היה באמת הנהגה של ביטול? מה הייתה הסיבה? אומר הרמח"ל, דבר נורא. כאשר עם ישראל בכלל, או האדם בפרטיות, לא חוטא, יש לו עבודה של מסירות נפש. אז הוא יכול לעשות מסירות נפש. אתה לא חוטא. אם אתה לא חוטא, אתה מחובר מאוד עם הקדושה. יש לך כוחות נפש, תעשה. מתי יש עבודה של ביטול? מתי מתחילה העבודה של הביטול? כשאדם חוטא. ברגע שיש חטאים, לא דווקא אחר עכשיו, יש לו גם, יש לו תיק בפרקליטות, למעלה, יש לו תיק בפרקליטות, יש לך תיקים, אתה, ככל שיש לאדם יותר תיקים בפרקליטות למעלה, כך אדם יש לו יותר עבודה של ביטול. הרמח"ל אומר. אומר הרמח"ל, הם לא הבינו שהשתנתה הנהגה כלפיהם בחטא העגל. בגלל חטא העגל, הרמח"ל מסביר, בגלל חטא העגל, אתם כבר לא יכולים ללכת בהנהגה של אימת התאה, סדר רגיל, יש פה שכל, לחשוב, אנחנו צודקים, צריכים להיכנס, לא להיכנס, לא שואלים אתכם. בהנהגה, בגלל חטא העגל, אם לא היה חטא העגל, אומר הרמח"ל, אומר, לא היה חטא העגל, לא היה גם חטא המרגלים. כל חטא המרגלים היה בגלל חטא העגל, שהם עלו והשתנתה הנהגה כלפיהם, והם היו צריכים ללכת רק בביטול הקדוש ברוך הוא. ככל שיש יותר חטאים, ככה יש יותר הנהגה של ביטול. זאת אומרת שפה יוצא עולם הפוך ראינו. תחתונים למעלה ועליונים למטה. זאת אומרת, ככל שאדם יש לו יותר חטאים, הוא צריך ללכת יותר בהנהגה של אימה הילאה, של ביטול, וזה התיקון. הם טעו, הרמח"ל כותב, הם טעו בנקודה הזאת, הם טעו בנקודה שהם חשבו שמוטל עליהם לעשות. לעשות, אז אנחנו צריכים לראות, נכון להיכנס לארץ, לא נכון להיכנס לארץ, תכף נראה מה היה חשבונות שלהם, היה שם חשבונות שלמים בנקודה הזאת. והרמח"ל אומר, מה התיקון שלכם היה? לזרוק את השכל לגמרי. משה אמר לכם מפי השם, בואו פנו עשו דרך הר האמורי ואל כל שכניו, ניכנס מיד לארץ, לא צריך מרגלים, לא צריך שום דבר, צריך מיד להיכנס, היה צריך להיכנס לארץ. אז בזה הם טעו, בזה הם טעו. עכשיו, אחרי הכל, מה הייתה הטעות שלהם? מה הייתה הטעות של המרגלים ושעם ישראל קיבל את הטעות הזאת? אחד הדברים שהם אמרו, שזה מאוד מאוד קשה להבנה על פי הפשט, שהם אמרו לעם ישראל, אפס כי חזק העם ממנו, אפס כי חזק העם, וחזק הוא ממנו. מה זה וחזק הוא ממנו? פשטות, איך אנחנו נפרש וחזק הוא ממנו? הם יותר חזקים מאיתנו, אנחנו לא יכולים להילחם איתם, לא יכולים לרבוש אותם. אבל מה כתוב בגמרא במסכת סוטה? כתוב שם דבר נורא. הם אמרו, המרגלים אמרו, העם היושב בארץ יותר חזק מהקדוש ברוך הוא. ממנו, לא מאיתנו, אפשר לפרש את זה, או ממנו מאיתנו, או ממנו ממנו. הם אמרו, העם היושב בארץ יותר חזק מהקדוש ברוך הוא. אומר, הגמרא מביאה לשון. הגמרא אומרת, אפילו בעל הבית יניח את כליו בארץ, לא יוכל להוציא אותם. זאת אומרת, מה הגמרא אומרת? אפילו הקדוש ברוך הוא ישים את הכלים שלו בארץ ישראל, הוא לא יכול להוציא את הכלים שלו משם. זה נשמע מאוד מאוד מוזר. הרי הדבר הזה זה מאוד מוזר. הרי קודם כל המרגלים, התורה מעידה, ראשי בני ישראל המה. הם לא הנשיאים, אבל הם היו מהגדולים בעם ישראל. המרגלים. הם היו כולם אנשים גדולים. ראיה לדבר, שניים שאנחנו יודעים מהם, כלב בן יפונה ויהושע בן נון. זאת אומרת, משה רבנו בחר מכל שבט ושבט מהצדיקים הגדולים ביותר. אתם רואים את ההנהגה המופלאה שהקדוש ברוך הוא מנהיג אתכם רק בשנתיים האחרונות. אם זה 10 מכות, יציאת מצרים, מלחמת עמלק, מתן תורה, אתם כל יום אוכלים מן, אתם כל יום מקבלים סלב. אז על איך אתם יכולים לבוא ולהגיד כזה דבר? העם שיושב בארץ כנען יותר חזק מהקדוש ברוך הוא. זה כל כך לא הגיוני הדבר הזה, שזה בוודאי גם לא הפירוש האמיתי.
המחדדים את זה כדי להבין שזה לא יכול להיות בכלל הפירוש האמיתי. הם עדיין לא דיברו פה בפשט של הדברים. זה הרבה ספרים, אור החיים הקדוש, החידה, רבנו ארי ועוד, מביאים את ההבנה העמוקה מה בעצם, איפה הייתה הטעות של המרגלים. המרגלים ראו, ידעו שיש יסוד בהנהגת העולם. היסוד הזה, הרמח"ל כותב את זה בספר שנקרא דרך השם, הוא מסביר. הקדוש ברוך הוא ודאי כל יכול. הוא יכול הכל. אבל כשהוא ברא את העולם והוא מנהיג את העולם, הרמח"ל אומר בלשון הזאת, הוא לא מנהיג את העולם לפי יכולתו, הוא מנהיג את העולם לפי רצונו. זאת אומרת, רצונו של הקדוש ברוך הוא להגביל את עצמו. הוא הגביל את עצמו בהנהגת העולם. והוא קבע חוקים וכללים, ועכשיו כביכול הוא בעצמו כפוף לחוקים ולכללים האלה. אחד הדוגמאות שהרמח"ל כותב, להבין את זה, אומר, אחרי 120 שנה אדם מגיע לבית דין של מעלה. אז באים מלאכים, מסנגרים עליו, באים מלאכים, מקטרגים עליו, יושבים דיינים, דנים אותו. אומר הרמח"ל, הקדוש ברוך הוא צריך שיהיו מלאכים שיספרו לו מה האדם הזה עשה? הוא לא יודע את הכל? אחי בורא עולם לא יודע בדיוק מה, כשאדם מגיע אחרי 120 שנה למעלה, בורא עולם לא יודע בדיוק מה, מי הוא ומה הוא ומה מציאותו? בוודאי שכן. אז בשביל צריך בית דין של מעלה, בשביל צריך מלאכים מסנגרים ומקטרגים. הרמח"ל בעצמו הביא את זה כדוגמה, הוא אומר, ודאי שהקדוש ברוך הוא יודע הכל, אבל הוא מנהיג את העולם לפי רצונו, הוא הגביל את כוחו בהנהגת הבריאה. כל זה באמת למה? מדוע עשה את זה? כדי לתת לנו עבודה, שיתוף פעולה איתו בהנהגת הבריאה. בגלל שהוא הגביל את עצמו, הוא הכניס אותנו לתמונה. נתן לנו כוח לקדוש ברוך הוא. עכשיו, עם ישראל והמרגלים ודאי שידעו את זה. את היסוד הזה הם ידעו. הם ידעו שיש עוד יסוד. זה היה כבר מקובל מהאבות, והם ידעו את זה בשנים שהם היו במדבר וקיבלו את התורה. הם ידעו שיש עבודה שנקראת בירור הניצוצות. בירור הניצוצות הכוונה שידוע שמחטא אדם הראשון התפזר בכל העולם, בכל מקום בעולם התפזרו ניצוצות קדושה. ובכל מקום, איפה שיהודי הגיע, בכל ההיסטוריה, יהודי הגיע לשם, יש שם בירור של ניצוצות. אם אין בירור של ניצוצות, יהודי לא מגיע לאותו מקום. צריך לדעת את זה. כנראה, אני לא ראיתי את זה, אבל כנראה שבאנטרקטיקה הדרומית אין שם ניצוצות, כי אף פעם לא מגיע שם יהודי. הם אומרים שאסור להיכנס לאזור הזה, אף אחד לא יודע למה אסור, אבל הם אומרים שאסור להיכנס לשם. אולי יש שם שינדלדים, אני לא יודע, אולי הם פגשו שם שינדלדים, לא כך ברור למה. אבל זה שהם לא נותנים לאף אחד להיכנס, קודם כל לא נותנים לנו להיכנס, סימן שיש שם בירור לעשות. כי אם היה שם איזה ניצוץ אחד לברר, הקדוש ברוך הוא היה שולח עם חללית, היה שולח לאנטרקטיקה הדרומית יהודי לשם. מדוע? כי כל העבודה שלנו זה בעצם נקרא בירור הניצוצות. עכשיו, יש סדר שלם, שזה אחד הדברים העמוקים להבין, איך עם ישראל מברר את הניצוצות. קודם כל זה מתחלק כמובן, לכל אדם פרטי יש את הניצוצות שלו לברר. וכל המאורעות של החיים מסתובבים אצל האדם לפי הניצוצות שהוא צריך לברר. יש אנשים שמאוד אוהבים לנסוע לברזיל. לעומת זה יש כאן אנשים שלא סובלים לנסוע לברזיל, הם רוצים לנסוע ללאפלנד. מה אתה מחפש בלאפלנד? מה אתה מחפש בברזיל? הנטייה הפנימית של האדם זה לפי הניצוצות שהוא צריך לברר. אנחנו לא יודעים את זה. אבל אם הוא רוצה לנסוע איזשהו מקום בעולם, אז זה סימן שיש לו ניצוצות שם לברר. כי כל מאורעות העולם מסתובבים סביב הנקודה הזאת של בירור הניצוצות. אומר רבנו ארי, ואיפה יש את הניצוצות הכי גבוהים לברר? וממילא גם הכי קשים. למדוע? כי ככל שניצוצות זה אור רוחני שנמצא בעולם הזה ואנחנו צריכים לעלות אותו. לעלות אותו הכוונה להתעורר, לעבוד את הקדוש ברוך הוא עם האור הרוחני שנמצא במקום ובזמן. איפה יש את הניצוצות הכי גבוהים? ודאי שהניצוצות הכי גבוהים זה בארץ ישראל. זה ארץ ישראל, זה מרכז העולם, מרכז הבריאה. לכן ודאי שעיקר העבודה פה, ובגלל שהניצוצות של ארץ ישראל הם כל כך גבוהים, לכן שורה עליהם קליפה מאוד גדולה. זאת אומרת, הבירור זה תמיד, זה לעומת זה עשה אלוקים, ככל שיש יותר קדושה, כך יש קליפה יותר חזקה שמסתירה את זה. עם ישראל ידעו, הם ידעו את זה, החידה והרחיים ועוד ידעו את זה. הם ידעו שבברית בין הפטרים הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום ויינום 400 שנה ואחר כך יצאו ברכוש גדול.
הם ידעו שהגזרה של 400 שנה זה קשור לבירור הניצוצות, אין מצד עם ישראל עצמו ואין מצד קדושת ארץ ישראל, ועד שלא יעברו 400 שנה של גלות, עד שלא יעברו 400 שנה של גלות, לא יוכלו, הם לא מוכנים מבחינה רוחנית, מבחינה נפשית, להיכנס לארץ ישראל ולעשות את הבירור של ארץ ישראל. הם ידעו את זה. עכשיו, הם גם לא טעו בדבר הזה. זה היה אמת. היה אמת בנקודה הזאת. מה קרה למרגלים? אומר הרב מקומרנה בספר היכל הברכה. הם, שהם אמרו, מרגלים, בואו נשלח, נראה מה קורה בארץ, מכמה סיבות, לא משנה, נשלח. אומר הרב מקומרנה, ברגע שהם עברו את הגבול, נכנסו לארץ ישראל, נכנסו לקדושת ארץ ישראל, אומר הרב מקומרנה, הם מיד חוו איזה קליפות, ועם איזה התמודדות עם ישראל הולך להתמודד. מה הם ראו? אומר הרב מקומרנה, בשנה הזאת שהם היו במדבר, הם כבר שכחו ממידות לא טובות, הם שכחו מתאוות. הם היו כל כך רוחניים, עם ישראל היו כל כך רוחניים, הם הרגישו כבר מלאכים, חצי מלאכים, חצי בני אדם. אומר הרב מקומרנה, ברגע שהם נכנסו לתוך ארץ ישראל, פתאום קפצו עליהם כל המידות, וכל התאוות, וכל השיגונות. הם בעצמם, המרגלים בעצמם, נבהלו מהדבר הזה. ואז, שהם הלכו 40 יום ו-40 לילה, והם ראו מה ערים מבוצרות בשמיים, מה הם הבינו, מה הבינו המרגלים? הם הבינו שעוד לא הגיע הזמן לברר את קדושת ארץ ישראל. והקדושה זה הניצוצות. הניצוצות נפלו בסוד שבירת הכלים. מה הם אמרו? אפילו בעל הבית לא יכול להוציא את הכלים שלו. את הניצוצות, שברי הכלים מחטא אדם הראשון, אפילו בעל הבית, אפילו הקדוש ברוך הוא לא יכול להוציא. למה הוא לא יכול להוציא? מה, הם לא ידעו שהוא כל יכול? ודאי שהם ידעו שהוא כל יכול. הוא קבע סדר הנהגה, עוד לא הגיע הזמן לברר את קדושת ארץ ישראל. עכשיו, הם חוו את החוויה שהם לא יכולים לברר את קדושת ארץ ישראל. וצריך לדעת, הם לא טעו. הם צדקו, בכל הסברות שלהם האלה, הם צדקו, המרגלים, הם צדקו בסברות שלהם. הם ראו דברים נכונים, החשבון שלהם היה חשבון מדויק ונכון, בכל המהלך שלהם. אז אם כך, אם הם צדקו בכל המהלך שלהם, אז מה אתה, אז החטא המרגלים זה החטא עם ההשלכות הכי חמורות, אפילו יותר מחטא העגל. תראו נראה. אז אם כך, למעשה, מה הטענה כנגדם? אם אתה אומר שיש להם סברות נכונות, והיה להם חשבונות, הם ראו, נזכור, זה דור דעה, הם היו נביאים, בעלי רוח הקודש. הם ראו את כל הדברים האלה, זה תורה שהם קיבלו מהאבות, אחר כך ממשה רבנו, שיש סדר של תיקון העולם, ועד שלא יעברו 400 שנה של גלות, עם ישראל גם לא ראוי ולא יכול, לא הגיע למקום שהוא יכול לברר את קדושת ארץ ישראל. לא היה להם שום טעות בדבר הזה. הכל היו סברות נכונות, לכן כלב בן יפונה הרגיש שהוא לא, שקשה לו מאוד לברר את זה, עד שהוא לא הלך להתפלל במערת המכפלה. אז שואלים את השאלה, אם כך, למה זה נקרא חטא המרגלים? איפה החטא שלהם? אז התקודה היא, זה כתוב בתחילת חומש דברים, הכל טוב ויפה. כל מה שאתם אומרים, נכון, אמת. מה משה רבנו אמר לעם ישראל? פנוסו דרך הרי מורי ובועל כל שכנם. שלושה ימים אנחנו נכנסים לארץ ישראל. היה פה בעצם מה שעמד זה כנגד זה, כל החשבונות וההבנות העמוקות שהייתה להם למה לא להיכנס, היה כנגד זה הדיבור של משה רבנו, עכשיו אנחנו נכנסים לארץ ישראל. ברגע שהיה את הדיבור הזה, תראו, זה היה הניסיון הגדול של המרגלים. הניסיון הגדול היה לזרוק את השכל לגמרי. אין לי שום שכל, אין לי שום הבנה. ולמה זה היה כל כך קשה? למה היה להם ניסיון שהם יראו הרבה סיבות לא לעשות את זה? הרבה סיבות לא להיכנס לארץ? כמו שאמרנו, סיבות אמיתיות, רוחניות. בגלל, אומר הרמח"ל, כדי לתקן את חטא העגל, אמרנו, ככל שיש חטאים יותר גדולים, צריך יותר ביטול. הנקודה של העבודה של הביטול זה לפי החטאים. מי שיש לו הרבה חטאים צריך הרבה ביטול, מי שיש לו קצת חטאים אז זה פחות ביטול. זה כנגד זה, ככה הרמח"ל מסביר באוצרות הרמח"ל, הנקודה הזאת.
לכן היה להם ניסיון מאוד מאוד גדול להתבטל לדיבור של משה רבנו. ואם היו מתבטלים לדיבור של משה רבנו, מה היה קורה? מה הסדר שהיה קורה? כתוב בפרשת דברים, כי משה רבנו בפרשת דברים מזכיר את המאורעות של המדבר. הוא אומר להם, אמרתי לכם, פנו סו דרך הר האמורי ובואו אל כל שכניו. מה זה הכוונה אל כל שכניו? מה זה הלשון הזה? הר האמורי זה חז"ל אומרים, זה ארץ ישראל. אבל מה זה אל כל שכניו שכתוב? אז טוב, פה אין רשי, הרשי אומר, אל כל שכניו העמים שנמצאים בגבול ארץ ישראל, כניק נזיב וקדמוני. גם העמים האלה שהם נמצאים בהבטחה של הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו. הקדוש ברוך הוא אמר למשה, לאברהם אבינו, אני נותן לבניך ארץ של 10 עמים. ארץ של 10 עמים. ליהושע בן נון, כידוע, הוא ציווה אותו לכבוש ארץ של 7 עמים. אז חסר 3 עמים. השלושה עמים זה הקניק נזיב וקדמוני. הגמרא אומרת את זה בכמה מקומות בבטרה. אז השלושה עמים זה הקניק נזיב וקדמוני. ומי זה הקניק נזיב וקדמוני? יש כמה דעות, אבל הדעה העיקרית, שבעיקר ראיתי במפרשים שמתייחסים אליה, הקני זה אמון, הקניזי זה מואב, והקדמוני זה אדום. זאת אומרת, זה אמון, מואב ואדום. אז משה רבנו אומר, פנו סו דרך, אני אמרתי לכם, פנו, רב לכם שבת בהר הזה, פנו סו דרך הר האמורי אל כל שכניו. מה זה אל כל שכניו? רש"י אומר, גם על אמון, מואב ואדום. זה קושייה ששואלים מיד על המקום. הרי הקדוש ברוך הוא ציווה על עם ישראל במואב, אסור להתגרות במואב, אסור להתגרות, לא ב, זה שלושה עמים שהקדוש ברוך הוא אסר על עם ישראל להתגרות בהם למלחמה. אז איך זה מסתדר שהוא אמר להם, אנחנו זה, נוסו ונקבל גם את עמון מואב ואדום, אבל יש איסור להתגרות בהם למלחמה. אבל זה היה, האיסור להתגרות בהם למלחמה, זה היה אחרי חטא המרגלים. לפני חטא המרגלים, משה רבנו מזכיר, אנחנו היינו הולכים 3 ימים, והיינו מקבלים את כל ה10 עמים. עכשיו שאנחנו רק משיח זה, נקבל את השלושה עמים האלה, זה בגלל חטא המרגלים נדחה. מה שיכול להיות מיידי, נדחה עד ביאת משיח צדקנו. זה דחייה של 4,000 שנה. זה נגרם בגלל חטא המרגלים, הדבר הזה. והניסיון, הניסיון של עם ישראל היה, ברגע שיש כתרוג, שיש חטאים, מגבירים את הניסיון של הביטול לאדם. צריך לדעת, הרמח"ל אומר, זה יסוד מאוד עמוק. והביטול זה הכוונה לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה. אין מציאות שאדם יש לו רק עבודה של מסירות נפש, או יש לו רק עבודה של ביטול. אין כזה דבר. תמיד זה נכלל, תמיד יש בחינות שצריך לעשות עבודה של מסירות נפש, ויש עבודה של ביטול. אחד הדברים שתמיד אדם צריך לברר, איפה אני צריך לעשות מסירות נפש ואיפה אני צריך להתבטל. כי באמת זה קשה, הדבר הזה. אבל צריך לדעת, אם כל אחד שעושה את החשבון נפש שלו, אם הוא יודע שיש לו הרבה עבירות, אז יש לך הרבה עבודה של ביטול. קודם כל תדע, לכן הדור שלנו יש הרבה עבודה של ביטול. ומה זה, מה זה עבודה של ביטול? אמרנו כמה נקודות, אבל אחד מהם זה, נקודה, תמיד לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה. וזה לא קל. לכן כלב אמר להם, אך בשם אל תמרודו. יש פה עבודה בדיוק הפוכה מהמרד. העבודה הפוכה מהמרד זה לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה ובשמחה. יש פה את העבודה, העבודה של, ההפוכה זה של הביטול. אבל צריך לדעת, שזה כמו שאמרנו קודם, העולם הפוך ראינו בדבר הזה, שככל שאדם יש לו יותר עבודה של ביטול, הוא נכלל במדרגה יותר גבוהה. הוא זוכה להגיע למקום יותר גבוה לפי הזה, לפי העבודה של האדם, הנקודה של הביטול. למעשה, בעומק של הדבר, זה מה שהגמרא אומרת, במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים. צדיקים גמורים זה עבודה של מסירות נפש. הבעל תשובה זה עבודה של ביטול. אז חז"ל רמזו לנו את כל המהלך הזה, שהרמח"ל כותב, שהבעל תשובה יהיה חייב לעשות הרבה עבודה של ביטול כדי לזה, כדי לזכות לבחינה הזאת. אז העניין, הנקודה הזאת, זה נדחה. כל השלמות של התיקון, זה נדחה. זאת אומרת, עם ישראל היה 3 ימים לפני התיקון השלם, לפני הגאולה השלמה. כי אם לפני חטא המרגלים, משה רבנו היה נכנס איתם.
לארץ ישראל. אם הם היו מתבטלים למשה רבנו, אז הרב הרבה פעמים מזכיר את זה, מה עם כל המלחמות, עם כל הבירורים שהיה, אז הוא אומר דבר נפלא, הוא אומר, עצם הביטול למשה רבנו היה מבטל את כל הזה, את כל, בזה היה מתברר כל קדושת ארץ ישראל. לא היה צריך לעשות שום דבר יותר מזה. בעצם העובדה שהיו מתבטלים, מקבלים את דעת של משה רבנו, הביטול היה, הרי אמרנו, חסר להם 190 שנה, ככה הם הבינו, של גלות, כדי לעשות את הבירור ואת ההכנה. הוא אומר, ברגע אחד, נקודה אחת של ביטול, היו מיד מגיעים לנקודה השלמה, ויכולים להיכנס כבר לזה, לארץ ישראל. אז הרב אומר תמיד, שהם היו נכנסים לארץ, אז הוא אומר, העמים היו עפים משם. היו, זה, פתאום היה ברוח ולוקחת את כל העשרה עמים ומעיפה אותם מהארץ. הנקודה הזאת זה עכשיו צריך לתקן את קודם כל אנחנו רואים שעכשיו בפרט בתקופה הזאת אין בכלליות, אין בפרטיות הרבה מאוד עבודה של זה, הרבה עבודה של שתיקה יש. זה והיה כלב את העם להכריש הרבה על כל מה שקורה, כי כל יום שעובר אנחנו פחות מבינים. זה ההתקדמות שלנו. אז מישהו שבוע דיבר איתי, אמר לי בתסכול, אני כבר לא מבין כלום. אמרתי לו, ברוך השם, אם כך אתה הולך בדרך האמת. אמר לי, איזה דרך האמת? אמרתי לו, שרבנו אמר, תכלית הידיעה שלא נדע. אנחנו כבר לא יודעים כלום. אנחנו כבר מתקרבים למצב שאנחנו כבר לא מבינים בכלל מה רוצים איתנו. אבל באמת, מה שרוצים איתנו זה הרבה עבודה של ביטול. אנחנו רואים את זה, ודאי שיש לעבוד, לכל אחד, לפי מקומו ועניינו יש עבודה של מסירות נפש. זאת אומרת, לא מתבטלה עבודה של המסירות נפש. לקום בבוקר, אדם צריך לעשות את כל השתדלות לקום מוקדם. לא להגיד, אני מתבטל להנהגה של הקדוש ברוך הוא, מתי שוער אותי, אני מקבל את זה באהבה. בדרך כלל, אדם יגיד את זה בלילה, יכול להיות שיקום בשתיים בצהריים. אז צריך להיות חכמים בנקודה הזאת. לדעת איפה צריך את המסירות נפש, איפה צריך את הביטול. לדעת שיש הנהגה. בדרך כלל, אדם רוצה לעשות, להגיע לאיזה מציאות, ומשתדל, ועושה את זה הרבה פעמים, והוא רואה שלשלות של ברזל, צריך לדעת שזה בעצם כרגע מה שרוצים ממנו. לא להתייאש מרצונות, מתפילות כמובן, אבל הרבה פעמים יש מניעות כאלה שהתיקון שלהם זה הביטול, זה הקבלה של ההנהגה. שקצת, בקיצור, קצת נקשר את זה לנקודה של השלוש עמים, השלוש עמים, שאנחנו רואים שבגלל חטא המרגלים, בגלל חטא המרגלים, אנחנו לא יכולים זה. לא יכולים לקבל את השלושה עמים האלה. הלכה למעשה, איפה הם נמצאים העמים האלה? למעשה בעבר הירדן. זה מדינת ירדן של היום, במרכז שלה זה עמון, בדרום שלה זה מואב, מעבר לים המלח זה מואב. ויותר דרומה זה אדום. לכן זה, רואים היום, שמי שנוסע לאילת, אז רואים, כשנוסעים דרומה, אז רואים ערים, הרבה פעמים רואים שערים אדומים שם, זה אדום, על שם הערים, זה נקרא אדום, שם הערים האדומים, כל זה, זה בעצם השלושה עמים, זה הולך מזרחה עד נער פרט, אבל עיקר המרכז של השלוש ארצות זה שם, ואנחנו רואים שחטא המרגלים, הוא מנע בעצם את עם ישראל מקבל את השלושה עמים, את השלושה עמים האלה, את הזה. והגמרא אומרת שאנחנו נקבל את זה רק שיבוא משיח צדקנו. לכן, אחד המלכים היחידים שיכל לכבוש את אדום, חלקים באדום, לא בשלמות, זה היה דוד המלך, כי יש לו בחינת משיח. רבנו ארי כותב, מה הסיבה העמוקה, הפנימית, שעם ישראל לא יכול לקבל את השלושה עמים האלה? מה הסיבה? אז הוא אומר שם היסוד מאוד גדול, רבנו ארי. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא הבטיח למשה רבנו ארץ של עשר עמים. הוא אומר, העשר עמים הם כנגד העשר ספירות. השבע עמים שיהושע בן נון קיבל, זאת אומרת, צובה לכבוש, זה בעצם ארץ ישראל שאנחנו מכירים, קדושת ארץ ישראל שאנחנו מכירים, שזה שבעה עמים. הוא אומר, זה כנגד השבעה ספירות תחתונות. ואילו, עבר הירדן, שזה המון מואב ואדום, זה כנגד הגימל ראשונות בקליפה. ובגלל חטא המרגלים, אין לנו יכולת לברר את המקום הזה. וכשעם ישראל לא יכול לברר
את מבחינה רוחנית את הקליפה או את המקום, לברר את הקדושה שיש בה, באותו מקום, עם ישראל לא יכול להילחם באותו מקום. אסור לעם ישראל להילחם. זאת המלחמה, מה שאנחנו רואים פה מלחמות, צריך לדעת, זה מלחמה למעלה. מה שבאים טנקים, מטוסים, זה הסוף כל דרגין של המלחמה, זה בעצם מתבטא במלחמה הגשמית. אבל המלחמה היא באמת מלחמה רוחנית. והמלחמה הרוחנית זה מלחמה על המצב הרוחני של עם ישראל. ככל שעם ישראל יותר מתחזק, אז למעשה, אז אנחנו יכולים לזכות לקדושת ארץ ישראל. יש, כתוב קצת בכמה ספרים, זה כתוב, שאנחנו רואים מקומות שהקליפה מאוד מתעצמת עליהם, זה סימן שלא ביררנו את הקדושה של אותו מקום. לכן יש כוח לקליפה. אם אנחנו מבררים, אז אנחנו יכולים. הסיפור של כל הנסיעות של יוסף ושכם, שכחי רוצחים. למה יוסף לא בידיים שלנו? זה, יוסף, זה היסוד. לא תיקנו את היסוד, אז אנחנו לא יכולים לקבל את, לא יכולים, לא יכולים לקבל את האזור. והעניין של, זה נקרא חסד גבורה תפארת, זה האבות, זה חברון. אז כל המיניות על חברון, זה גם כן, זה עדיין לא תיקנו את המידות. חסד, זה לעשות חסד אחד עם השני, עין טובה, לימוד זכות, וכן הלאה. כל מקום בארץ ישראל זה קדושה. כשרצו לפנות את זה, אז לפני שפינו את גוש קטיף, אז היינו שם איתם בקשר, אז הם אמרו לי, הרבנים שם אמרו לי, תשאל את הרב מה אנחנו צריכים לעשות. אז הרב אמר לי, שתגיד להם שכמה שיותר אנשים יקומו חצות, שיגידו תיקון חצות. אבל לצערנו הרב הם לא קיבלו את זה, לא ישמו את זה בקופן הרחב למעשה. למה? כי יש סיבות, כל האזור הזה, הכל קשור לעזות. בירור העזות, לכן זה נקרא עזה, זה בירור העזות, עזות היא קדושה. ויש אחיזה מאוד גדולה ליצר הרע, לעזות היא קדושה. והרבן אומר בתורה כף ב' שזה בלבול מאוד מאוד גדול. אז למעשה, הבירור של כל מקום זה לפי הרוחניות שיש באותו מקום. אומר רבנו ארי, את הבירור של הגימל ראשונות, דקליפה, מאוד מאוד קשה לברר, עד כדי בלתי אפשרי לברר את הדבר הזה. לכן אנחנו רואים שעם ישראל עולם לא מתעסק שם, חוץ מתקופות מסוימות, בזמן החשמונאים היה שם מלחמות, דוד המלך, אבל חוץ מזה, אף אחד, אנחנו לא מוצאים מישהו שטוען גם על השטחים האלה, אף אחד לא רוצה את זה, אבל זה חלק שלנו, כי משמיים נותנים בלב שלנו לא לשאוף למקום הזה, כי אנחנו לא, עדיין לא יכולים לעסוק בבירור הרוחני של אותו מקום. אומר רבנו ארי הקדוש, זה הבירור של הגימל ראשונות דקליפה, הקדמוני, אדום, זה כנגד הכתר דקליפה, מואב, זה הכניזי, זה לשון זקן, זה כנגד החוכמה דקליפה, המון, זה לשון נועם, זה הבינה דקליפה. בגלל שאנחנו לא יכולים לברר את השלוש מקומות האלה, לכן אנחנו, אסור לנו לבוש אותם. אנחנו רואים שבחטא המרגלים בעצם ירד המניעה הזאת. מה שדחה את זה עד למשיח צדקנו, זה חטא המרגלים. חטא המרגלים, קודם דיברנו, שהם טעו בדעת. היה להם בלבולים בדעת על ההנהגה הנכונה. מה ההנהגה הנכונה? שאתם לא התבטלתם לצדיק, לא ידעתם את סוד הביטול, ומשם זה צמח את הכל. לכן, הבירור של השלוש ראשונות בקליפה, זה הולך לפי תיקון הדעת. ככל שאנחנו זוכים לתקן את הדעת, ככה אנחנו זוכים לתקן את השלוש שונות. לא נעריך בזה היום, בתמה הנקודה הזאת, רק הנקודה הזה, שרבנו כתב ספר שנקרא סיפורי מעשיות משנים קדמוניות. מה זה שנים קדמוניות שרבנו כתב? למה הוא קרא לסיפור הזה? אגדות יפות, סיפורים יפים, חוכמה מופלאה, הכל, כל התורה שם, הכל יפה. אבל מה זה העניין של שנים קדמוניות? למה דווקא רבנו קרא לזה שנים קדמוניות? אז רבי נתן כותב, שנה, זה מובא גם ברבנו ארי, המושגים האלה. שנה זה גימטריה... 355. נכון, ספירה. שנים זה ספירות. איזה ספירות? קדמוניות זה ספירות הכתר. כל הגר, כל הספירות העליונות, רבנו אמר, הסיפורים העשויות נמשכות מהספירות העליונות ביותר, מהעולמות הנסתרים ביותר, מתורה עתיקה סתימה.
מכיוון שהסיפורי מעשיות משנים כאן מוניות הם כנגד הכתר על ידי הלימוד שלהם וכללות התורה של רבנו, למעשה מבררים את הג' ראשונות. זה הבירור, התחלת הבירור. לכן רבנו אמר, ולחיי מוהר"ן כתוב, ביני ובין משיח אין חילוק. אני התחלתי לגלות את התורה, את התורה של של הג' ראשונות, ואתם על ידי שתלמדו אותה, תבררו אותה, אז אתם בעצם מבררים את הג' ראשונות, ושיבוא משיח זה פשוט ייפול אלינו. זהו, זה כבר ייפול לידינו. יש ודאי שיש בזה הרבה הרבה נקודות, אבל אחד הנקודות, נשים לב, מה גרם חטא המרגלים? אחד הדברים כתוב, ויהלונו כל העדה בלילה ההוא, בכו, אמר הקדוש ברוך הוא אמר, אתם בכיתם בכייה לחינם, עכשיו תבכו בכייה לדורות. זאת אומרת, צריך לתקן את הבכייה לחינם. מה זה לתקן את הבכייה לחינם? כל יהודי שיתעורר להכיר את הקדוש ברוך הוא, בפרט בדור שלנו, שהקדוש ברוך הוא גואל אותנו בכאלה רחמים, מביא את עם ישראל מרחוק, ברגע שעדיין יש לך חלישות דעת על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, זה עדיין פגם הבחייה לחינם. אחד הדברים זה להתחזק מאוד מאוד ביטחון. בורא עולם איתי, הוא לא יעזב אותי, הוא הביא אותי ממקומות הרבה הרבה יותר בעייתי מאיפה שאני נמצא עכשיו. מאיפה שכל אחד יכול לזכור מאיפה הוא הגיע ואיך הוא הגיע ובאיזה ניסים, לראות את החסדים של כל זה ולהבין, כמו שהקדוש ברוך הוא עושה לי חסדים עד עכשיו, איזה חלישות דעת יש לי להמשך? למה שיהיה לי חלישות דעת? אני קצת טיפה במקום טיפה יותר טוב ממה שהייתי בעבר. אז אם בעבר שלא ידעתי הוא קירב אותי, עכשיו הוא יעזוב אותי? הוא קירב אותי בשביל לעזוב אותי? זה חטא המדבר. להמיתנו במדבר, הוציאנו מארץ מצרים. הקדוש ברוך הוציא, איך אפשר להגיד כזה דבר? כאלה ניסים מופלאים הקדוש ברוך הוציא אותם בשביל מה? עם ישראל אומר להמיתנו במדבר, לתת אותנו ביד האמורי. וכל זה בעצם זה הספקות והבירורים של הגימל ראשונות, שיש כוח ליצר הרע להכניס במחשבות האדם כאלה בלבולים. כנגד זה, על ידי הלימוד של התורה של רבנו, ההתקשרות עם הצדיק, אנחנו זוכים לברר את הגימל ראשונות. לכן זה סיפורי מעשיות משנים קדמוניות, ולמעשה, ברגע שאנחנו נברר את זה, ברגע שאנחנו נברר את זה, מיד זה כבר אפשר, זה ייפול לידיים שלנו, אנחנו בעת לא צריכים להילחם. כשאנחנו נלחמים, זה כעדיין, לא ביררנו מספיק את הפנימיות של הדבר, הבחינה הזאת. אין ספק שעכשיו אנחנו בתוך, לא יודעים להגיד בדיוק מתי, זאת אומרת, יש ספק אם זה יהיה הלילה, הלילה ודאי, לפני הנץ, עלות השחר, הגאולה, השלמה, מתי זה יהיה, יש ספק, זה לא, אבל ברור שאנחנו בתוך תהליכים מאוד מאוד עוצמתיים ומשמעותיים. אז אני רוצה לדעת, אחד הנקודות, לא היחידה, אחד הנקודות, זה מאוד מאוד לפתוח בנקודה של הצדיק, עם תפילה ושיחות חברים והתבוננות, הרבה ביטחון בשם ולא לפחד מאף אחד. לא לפחד מזה. אפשר לראות שהקליפה רוצה להפחיד. היום דיברתי עם איזה יהודי, הוא אומר לי, שמע, הוא קצת מתקרב, אבל קצת רחוק. אז הוא שומע חדשות. הוא אומר, לאחרונה הפסקתי לשמוע חדשות. הוא אומר, אני הבנתי, שפשוט מכניס אותי לחרדות. זה כמו שהולכים לפסיכולוג, מקווים שהפסיכולוג יעזור בנפש, החדשות זה נזקים בנפש. זה צריך לדעת. אני כבר לא אומר לנשים, אל תשמעו חדשות בגלל רוחניות. זה ודאי שזה נכון. אבל היום כבר יש דבר הרבה יותר מוחשי וקרוב. זה ממש שיטה ודרך להכניס את עם ישראל לחרדות. אמרנו את זה כמה פעמים. היום מישהו אמר לי, הוא אומר, אני שומע מתי שהם אומרים את מזג אוויר. בסוף המהדורת חדשות יש מזג אוויר שבחר. הם אומרים שבחר יהיה מזג אוויר דעי ואני יחס לחרדות מזה. זה בטון של הלב, יש כזה. למה? כי זה לכל העם בשגגה, מישהו נשמה יהודית, תינוק שנשבע, שהם יציל אותו, אבל הם פועלים בעצם בשירותי הסתרא אחרא. הם בשגגה, אבל תינוקות שנשבו, אבל הם פועלים בכוחות של הסתרא אחרא, ואנחנו רואים שהם רוצים להכניס את עם ישראל לחרדות. כנגד זה, זה הביטחון. אנחנו, כשאדם אומר, מסתכל קצת בזה, אומר קצת בדיחות עליהם, זה ליצנות עד העבודה זרה שמותרת, ולפעמים זה כמעט חיוב לראות אותם ככה רק על הנשמות היהודיות לזה, לבקש רחמים. אז הביטחון זה אחד מהבירורים האלה. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.